איזה קו זכות, בא לי לתת לו איזה קו אחד, עשרה זהב מלאה כתורת. איזה קו זכות, על מה אתה מדבר? זאת אומרת, שכשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, אני יכול לנתח תמונת מצב למשהו אחד, והוא למשהו אחר, וכל אחד, רבותיי, לוקח את זה לזווית אחרת. כל אחד עם הזווית שלו. וזה גם ברוחניות. אתם יודעים, פרשת ציצית. סוף פרשה. פרשת ציצית. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית. על כנפי בגדיהם לדורותם בנתנו, על ציצית הכנף פתיל תחת ואכן הציצית. וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם. ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שראתם זונים אחריהם. למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. פלא פלאות. מה כתוב פה? ציצית? מה זה ציצית, רבותיי? הציצית שלנו היום, היא לא הציצית הממש, מה שהתורה ציוותה. לנו היום חסר תכלת בציצית. כי אין לנו את אותו חילזון שדמו צבע תכלת, כדי שנצבע בו את הציצית שלנו. כתוב במדרש שהחילזון הזה לא יתגלה עד בו המשיח. כך כתוב במדרש. אין לנו את החילזון הזה. אז אנחנו הולכים עם ציצית לבן, ויש לנו משנה במסכת מנחות, הגמרא משנה מנחות אומרת, התכלת לא מעכב את הלבן, והלבן לא מעכב את התכלת. זה לא כמו ארבע מינים שבלולב. ארבע מינים שבלולב. לולב, הדס, ערבה ואתרוג. אם אדם יש לו עכשיו לולב, הרדס, הדס וערבה, אין לו אתרוג. יכול לנענע? יכול לברך? אם יברך בכתוב ברכה לבטלה, לא שווה שום דבר. ארבע מינים שבלולב מעכבים זה את זה. תפילין של יד ותפילין של ראש מעכבים זה את זה? לא! אדם שיש לו תפילין של יד לבד יניח תפילין של יד. יש לך רק ראש, תניח רק ראש. תשיג אחר כך יד, תניח יד. אבל זה לא מעכב את זה, זה שתי מצוות נפרדות. אבל התחלת שבציצית גם כן, לא מעכב את הלבן ולא לבן את התחלת. ולכן אנחנו הולכים היום עם ציציות לבנות, בלי תחלת, כי אין לנו. אז לא הולכים עם תחלת. אבל רבותיי, בעיקרון, בציצית יש לבן ויש תכלת. אומרים חזן, מה זה הוריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם? מה זה הוריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם? מה זה? אומרים חזן, איך כתוצאה מזה, מציצית אני אזכור את כל מצוות השם? למה לא כתוב על התפילין, הוריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם? הוריתם את הלולב, וזכרתם את כל מצוות השם. הוריתם את השופר, מה יש בציצית שאין במצווה אחרת, ריבון העולמים? מישהו יכול לגלות לי את הסוד הזה? מה יש בציצית שאין במצווה אחרת? יש לנו מלא מצוות, דריאג מצוות. למה דווקא הציצית מזכירה? שימו לב רבותיי למאמר חז"ל מאוד מאוד מעניין. אומרים חז"ל, מי שלא הבין מה זה המילה חז"ל, חכמינו זיכרונם לברכה. אומרים חז"ל כך. היות, למה הציצית הזאת היא באמת יכולה להזכיר את כל מצוות השם? כי תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. לכן כשאתה תראה את הציצית אתה תזכר בכיסא הכבוד, ואז ודאי אתה תזכור את כל מצוות השם ותהיה קדוש וטוב. וואו, איזה יופי, מדהים. מה מדהים? בדרך, מה אתה משגע את המוח? מי בפעם האחרונה ראה ציצית ונזכר בכיסא הכבוד שרים אצבע? מי שיגיד לי שכן, אני נותן לו עכשיו שתי סתירות. למה הוא שקרן? מי רואה ציצית ונזכר בכל מצוות השם? מה חז"ל סתם כתבו? מה זה? מה כתוב שם? למה כתוב דבר כזה? גם ציצית עם תכלת. מה תגיד לי? בגלל שאין תכלת? גם עם תכלת אני לא רואה אף אחד שנזכר בכיסא הכבוד. אולי הוא נזכר באיזה כיסא, אני לא יודע באיזה כיסא. מה? מה כתוב פה? רבותיי, אני פעם חשבתי על השאלה הזאת ותשמעו איזה תירוץ, אני אמרתי מסייעתא דשמיא, תראו כמה הוא אמיתי. אמרתי ככה, יש גמרא, מסכת עבודה זרה. הגמרא אומרת, ולא תתורו, על הפסוק, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. שימו לב, גם זו ראייה וגם זו ראייה. ראיית הציצית היא ראייה. מה מזכירה ראיית הציצית? אמרנו כרגע, היא מזכירה לך את כל מצוות השם. איך תכלת דומה לרקיע, רקיע, תכלת דומה לים, ים לרקיע, רקיע כיסא הכבוד? וואו! אבל יש עוד ראייה. יש ראייה מכוערת. יש ראייה שנקרא ראייה של הסתכלות במקומות שלא צריך בהסתכלות בעריות. לצערנו כמה כל אחד חייב,
חיזוק בזה, בדור הזה, או-הו. זה צריך את זה במנות כפולות ומכופלות. אם פעם היו צריך מנה אחת, היום צריך כל אחד 60 מנות. מה שנעשה ברחוב היום, השם יצילנו. אם פעם הלכו עם בגדים, היום הולכים עם טיטולים. ישיבת מלביש הערומים צריך לפתוח. לא נתפס מה שהולך ברחובות. פחד אימים. באמת מפחיד, לכל יציאה לרחוב פחד. מבין על הרעיון. מבין על הרעיון. אז צריך חיזוקים. צריך חיזוקים. אז הגמרא אומרת שהראייה הזאת של עריות, איך קוראים לה? אשר אתם זונים אחריהם. מישהו פעם מבין מה זו פשורש המילה זנות? מה זה זנות? חז"ל אומרים זנות מלשון מזון. זה זנות. מזון. מה זה מזון? אדם רוצה להיות ניזון ממקום אסור. אתם יודעים שתמיד הדשא של השני הוא ירוק יותר, ותמיד מה שאסור הוא יותר טעים. אתם מכירים את זה? בטח ש... אם זה אסור, זה טעים. ראיתם? דוגמה, ראה, עיין ערך אדם הראשון. כמה עצים היה לאדם הראשון לאכול? כל העצים שבעולם. חוץ מעץ אחד. איזה עץ הכי קרץ לו, ומאיזה עץ הם הלכו לאכול? אשתו, חווה. היא הלכה ולקחה אותו, פיתה אותה נחש. מי? דווקא אותו עץ האסור. למה? יש כל כך הרבה. זה אסור, וואו! מי יודע מה יש שם? אין שם כלום. אבל וואו! מה כתוב בפסוק? מים גנובים ימתקו ולחם סתרים ינעם. דע לך, מים גנובים יותר בדוקים מהמים בחצר שלך. יש לך פה בר. זה המים של השכן. אף אחד לא רואה. בוא נעשה מים. מים ים טומטם, מים, אותו מים. מה? לא, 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 זה גנוב. אני אומר לך, שלא יותר טעי. ולחם סתרים ינעם, מי שלא יודע מה זה לחם, לחם זה אישה. שנאמר, כי אם הלחם אשר הוא אוכל. כך כתוב אצל מי? אצל פוטיפר. עם יוסף, שם כתוב, ולא ידע אדוני יוסף איתו מאומה, כי אם הלחם אשר הוא אוכל, שזה אשתו. וגם אצל משה רבנו כתוב, שהוא אמר לבנות שלו, שאיש מצרי הציל לנו, הרי הם הלכו לדלות מים וגרשו אותם, ואז בא משה רבנו והציל אותם. אמר להם, מדוע בירתן בו היום בנותיי? הוא שואל אותם. הם אומרות לו, איש מצרי הציל לנו, וגם דלו דלה לנו. שואל אותם, יתרו, ואיו, איו איפה הוא? קראן לו ויאכל לחם. אומרים לך, אז מה זה אוכל לחם? ייקח אישה, אולי ניקח אותו שהיא חתן שלי. אישה נקראת לחם. אבותיי, לחם סתרים מנעם. תמיד, מה שלא שלך, זה בטוח טעים. יש לו את האישה הכי יפה? לא, האי. יש לו טעי? לא, האי. אתם יודעים, זה לא ייגמר לעולם. ואם היה לו טעי, הוא היה רוצה את שלו. ואם יש לו את שלו, הוא רוצה טעי. והאי, הוא ירצה טעי. זה הרי לא ייגמר. מי שחושב שבזה זה נגמר, זה הרי בלבול מוח. פעם אמרתי למישהו, תגיד לי, למה אתה נואף? למה? לא הנה, אתה בן אדם נשוי. גם אם לא היית נשוי, זה עבירה, למה? אני כבוד הרב, אשתי זה כבר פסה. אני צריך להרגיש פרפרים בבטן. ולא יודע, באישה כבר זה אין פרפרים. אמרתי לו, עוד מעט יבוא דבור, ייתן לך וואחד הקיצה בבטן. פרפרים בבטן אתה רוצה, יא מהבול. אבל זה יצר הרע. יצר הרע תמיד עושה לך את ההוא. וואו! מה וואו? שקר. אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה. ולא תדור אחרי לכם ואחרי עיניכם. שם כתוב בפסוק ככה. ונשמרת מכל דבר רע. אומרת, מה זה נשמרת מכל דבר רע? שלא יערער אדם ביום ויבוא לידי תומת קרי בלילה. לא ילך ביום ויזון את עיניו מראייה אסורה. עיניים ניזונות. מזון זה לאו דווקא אכילה. המוח שלך ניזון ממידע. זה נקרא מזון. העיניים ניזונות. האוזניים שלך ממים ניזונות. כל דבר יש לו שם של מזון. מה שנכנס אליך, חודר אליך, זה אפילו בתוך מרכזיה כתוב לך, הזנה, או בחשמל, הזנה. כל דבר שהוא נכנס פנימה, שהוא נותן משהו, תוכן, זה נקרא הזנה. זה מזון. איי, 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 אומרת הגמרא, ונשמרת מכל דבר רע, שלא יהיה אליך אדם ביום ויסתכל במקומות שלא צריך להסתכל. ואסור לאדם להסתכל לבהמה חיה ועוף בשעה שנזקקים זה לזה, כי כשמסתכל בהם, מהרהר ומגיע לידי עבירה. עד כדי כך, כן, אסור להסתכל, נכון? ממשיכה הגמרא ואומרת, ואסור לו לאדם רבותיי, ונשמרת מכל דבר רע, אסור לעבור בדרך ולראות נשים עומדות על הכביסה. ואסור לאדם לעבור בדרך, והוא רואה עכשיו בגדים תלויים על... בגדים. עכשיו אתה עובר בדרך, אתה רואה
במרפסת תלויים בגדים של אישה. ואתה מכיר את אותה אישה, אסור לך להסתכל על הבגדים האלה. למה? זה מביא הרהורים רעים. שוואדה, איזה הרהורים. איך הרהורים מבגדים? כן. אתה יודע למה? כי תוך שנייה אתה תראה את הבגד, וכבר תשים אותה בתוך הבגד, וכבר אתה מטייל איתה, ואתה הגעת כבר לזימבבו עם זה. אתה יודע לאיפה הגעת? מסמלה, תראה לאן הגעת, מחולצה. הבנת? זאת אומרת, העיניים שלך לאן לקחו אותך? נכון שזה רק פריט, אבל הפריט הזה כבר יכניס לך בפנים את האישה, וכבר תטייל איתה, ואל תשאל איפה אתה לא תהיה. אתם מסכימים למה שכתוב בגמרא? מסכימים, תסכימו, אל תסכימו, צריך את העזרה שלכם, זה חזל. אבל זה מציאות, כל אחד מאיתנו יודע כמה זה אמיתי. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. תגיד לי, חזל אומרים את זה וזה אמיתי הרי. איך יכול להיות שמסמלה הגעת עד לאישה ועד לגופו של מעשה, אני שואל. איך? אתה יודע למה? כי אתה מאוד אוהב את זה. כי אתה מאוד אוהב את זה. אז לכן אתה חי את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אם בריאה אסורה הצלחת להגיע מסמלה, מנעל, מסרוך נעל, הגעת עד לאישה ועד לגופו של מעשה, אז אני מצווה אותך, אם אתה באמת מאוד אוהב אותי, הוריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, אתה מאוד אוהב אותי, אתה תראה תכלת, אתה תזכר בים, והים ייקח אותך עד לרקיע ומרקיע, תגיע לכיסא הכבוד, תגיע עד אליי. זאת אומרת שתלוי מה אתה מחפש בהסתכלות שלך. יש אחד מביט ויש אחד מביט. יש הבטה לרעה ויש הבטה לטובה. יש אחד מביט, יש לו עין רע, כמו בלעם עם מח העשם, עוד מעט נעסוק בו במבול הזה עוד כמה שבועות. היה לו עין מפקוזה עם מח העשם, עם עין אחת, תראו כמה עין הרע הוא רצה לעשות. כמה עין רעה גדולה הייתה לו. יש כאלה, יש להם עיניים רעות, איפה שמסתכלים רק עושים חורבן. רק בכלכלים. הם מספרים שהיה פעם איזה אחד. היה לו שונא. והוא היה, הוא רצה מאוד מאוד להפיל את השונא הזה. הוא רצה לגרום לשונא הזה נזק, אובדן. אז מה שקרה זה, השונא הזה הגיע עם ספינה. והיה בעיר שלו, של אותו אחד שהיה שונא את אותו אחד שמגיע עם הספינה, היה אחד בעל עין הרע גדול מאוד מאוד מאוד. הוא מסתכל על משהו, זה מתפוצץ, זה מתפרק, זה תובע, זה נעלם מהעולם. אין מצב שלו. אז הוא אמר, עכשיו, אני אשלם לך כסף, רק תבוא איתי, תסתכל על הספינה הזאת, תעשה לעין הרע, תטביע אותו. 100,000 דולר. בוא, קח אותי, תראה לי איפה הוא. ייקח אותו, יגיעו לחוף. איפה היא? הוא אומר, חכה, עוד לא הגיע. איפה היא? חכה, עוד לא הגיע. איפה היא? חכה, עוד לא הגיע. פתאום, באופק, כבר התחילה להתקדם. אז זה ששכר אותו, את הבעל העין הרע הזה, אומר לו, הנה היא! אבל הוא איפה? הוא לא הנה, הוא לא איזה עיניים יש לך, הוציא לו את שתי עיניים. העיניים האלה, הם עיניים לא טובות. יש אנשים שיש להם מבטה לרעה. המבט שלהם מסתכל רק בקנאה, שנאה, תחרות, בצרות עין, לא מסתדר להם. יש כאלה רבותיי שיש להם עין טובה. וזה אחד הדברים שפרקי אבות מובא. מה הטוב ביותר באדם? עין טובה. לדעת להסתכל, לא יביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, אני רואה טוב. אתה בוחר מה לראות. רבותיי, את התמונה אתה בוחר מה לראות. אתה בוחר לראות טוב או לראות רע. אתה בוחר לדון לקו זכות או לא לדון לקו זכות. אתה בוחר מהתמונה הזאת להגיע חס ושלום לרע או להגיע לטוב. יש תמונות שכולנו יודעים שמובילים לרע, חזל אסור להסתכל בהן. יש תמונות שמובילות לטוב. מובילות עד הבורא יתברך, יש מצווה להסתכל בחוטי הציצית. יש מצווה, לא מצווה, יש דבר טוב להסתכל על השמיים. כתוב שמי שמסתכל בשמיים, זה מביא לירת שמיים. להסתכל על הים, כתוב שזה סגולה לראות, להקבל לירת שמיים. כן. אבל תנסה להגיע משם על איזה מקום. בנו של עולם, איזה גודל, איזה ים. זה הים גדול ורחב ידיים. תסתכל איזה עוצמה. תסתכל איזה בריאה, ישתבח שמך ויתעלה לעד, ריבון העולמים. איזה בריאה בראת בעולמך? איזה גודל? אין בעל חיים ביבשה, אומרת הגמרא שאין בים. כל סוגי בעלי החיים, סוס ים, סוס ים, חמור ים, חמור ים, מלפפון, אפילו השוק נמצא שם. מלפפון ים, עגבניית ים, תפוז ים, מה שאתה רוצה יש שם. חוץ מדבר אחד אומרת הגמרא, מי לא נמצא בים? חולדה, שנאמר, האזינו כל יושב וחלד, מי זה יושבי חלד? יושבי חלד זה אנחנו. למה אנחנו קוראים יושבי חלד? אנחנו יושבים איפה? על היבשה. למה קוראים לזה חלד?
תשמעו מה הסברה כבר אומרת, מבין? למה גורם לנו יושבי חלד? חלד, פה יש חולדה, בימין חולדה. כי פה זה נקרא יושבי חלד. אבל אנחנו נקראים יושבי חלד. מי שלא יודע, שורש המילה חולדה, עוד פעם אמרתי לכם הרבה פעמים, השפה שהקדוש ברוך הוא ברא בה את עולמו היא השפה שלנו. הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם באנגלית. הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם בגרמנית, ברמינן, חס ושלום, השם יצילנו. לא. אחסן, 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 בא. לא. ככה לא היה נברא העולם, ככה יוצא שדים. לא יצא עולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, רבותיי, בעשרה מאמרות בלשון הקודש. לשון הקודש, רבותיי, לכל מילה יש משמעות. בקבוק, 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 זה בקבוק, כן. גמל, הוא גומל חסד עם בעליו. כלב, כולו כלב. אז אומרים, לכל בעל חיים, לכל מילה יש משמעות? מה היא? ולמה היא? דשה, דרך שם. לכל מילה יש משמעות. אומרת הגמרא, דע לך, חולדה, למה נקראת חולדה? מלשון חלדה. מישהו יודע מה זה חלדה? למה קוראים לחלודה חלודה? החלודה היא מכסה. חלודה מלשון כיסוי. החלודה מכסה את הברזל, והיא מסתירה את מה שמתחתיו. מי שלא יודע, בהלכות שחיטה, שפוסלים את השחיטה, הסימנים שפוסלים את השחיטה, הדבר שצריך לדעת כל השוחט, שיהיה דריסה, חלדה, גרמה, עיקור. מה זה חלדה? הוא שוחט מתחת לשערות של הבהמה, הסכין לא נראית, שחיטה פסולה. אסור. חייב שיהיה הכל גלוי ולשחוט. אם יש שערות מסתירות וזה חלוד, חלדה מוסתר, פסול. למה קוראים לחולדה חולדה? כי חולדה מחביאה את האוכל שלה, חולדה, היא מחביאה את האוכל שלה, היא חופרת ומחביאה. למה קוראים לנו בני חלד? כי גם בני האדם מחביאים כסף בבנק. ככה כבר אומרת. מה מפורשת? זה בני האדם. מחביאים את הכסף. מחביאים את הכסף. ממי? מחביאים את הכסף. קראתי סיפור, שמעו סיפור מפחיד, מפחיד, היום הזדעזעתי. סיפור מפחיד. לא יומן כי יסופר. היה הרב זייצ'יק, עליו השלום. שמעו, הוא יום אחד יושב בחדר שלו ובוכה. נכנס מישהו, אומר לו, רבי, מה קרה? אוי ואבוי, אומר לו, אוי ואבוי. אומר לו, מה קרה? אומר לו, תקשיב, אתה לא מבין מה זה טירוף. אומר לו, מה קרה? אומר לו, תשמע, אני נמצא בירושלים. יום אחד אומרים לי, תשמע, רוצים מישהו רוצה שתגיע לבית מלון פלוני אלמוני ללובי, הוא רוצה לדבר איתך. אומר, תגיד לו שאני לא בא. אני אבוא למלון, מה יש לי, מה אני צריך לבוא אליו? אני רוצה את הרב יבוא אליו. אני לא בא, אני צריך ללמוד. הוא חוזר מתקשר אליו, תגיד לרב שיבוא, הוא לא יפסיד. הוא ירוויח מאוד מעט בעסקה הזאת. טוב, אבל ככה, טוב, אני אלך, אני יודע מה הוא רוצה. הגיע לשם, רואה איזה יהודי אחד שהוא הכיר אותו מארצות הברית. שלום עליכם, מה קראת לי? הוא אומר לו, כבוד הרב, אני בן אדם מבוגר. יש לי מיליונים. יש לי מיליונים. אני רוצה לכתוב צוואה, לחלק את הכסף הזה לישיבות. אני לא סומך על אף אחד, אני מכיר רק אותך. אני רוצה שאתה תהיה הממונה על הצוואה לחלק את הכסף. אומר לו הרב, בשמחה ובססון, אבל למה צריך לחכות לצוואה? בוא נחלק את זה היום. מה אתה צריך למות? לא, עמוד כי יחיה ואספר מעשייה. שתגעת? נראה לך שאני אחלק כסף בחיים שלי? פרוטה אני לא נותן. אחרי שמת, אין לי מה לעשות עם הכסף, תקחו אותו. אחרי שמת הוא רוצה לתת. טוב, אמר לו בסדר. כתב צוואה, כתב את השם של הרב למעלה, שהוא נותן את זה לו, שהוא יבחר חלק את הכסף. רבותיי, אחרי תקופה, עובר שנה, שנתיים, מתקשרים לרב, מארצות הברית, אומרים לו, תשמע, תגיע לפה, יש פה איזה צוואה על שמך. הוא מגיע, לקחת את הכסף. הוא יושב שם, אומרים, תשמע, כתוב פה את השם שלך, שמו איזה רשעים ממח שמם. הכסף קרוי, כתוב על שמך, אבל כתוב פה עוד פרט, אומרים לו, עורכי דין. כתוב פה שזה צריך לחלק את זה לעוסקים בתנ"ך, בבייבל. פתחו את הדלת, נכנסו חמישה כמרים, אמרו, אנחנו עוסקים בבייבל, ונתנו להם את כל הכסף. אמרו לו, אנחנו מקיימים את הצוואה פה, עכשיו אתה תחלק את זה להם. אמר לה, מה זה לא זה? לקחו את הכסף והלך. הוא חזר בלי כלום. נתנו לו כרטיס טיסה לעזור. אז הוא אומר לו, אתה שומע? בן אדם לא רצה לתת את הכסף שחי, הקדוש ברוך הוא לא זיכה אותו גם שמת לתת. לא נתן לו, איפה הכסף שלו הלך לכמרים? הוא לא מוכן לתת. אתה לא רוצה לתת? לא צריך. לכמרים זה הלך. בייבל, הם עוסקים בתורה, אתם מבינים? הם עוסקים בתורה. הזוי! הזוי!
רבותיי, תדעו לכם, אני חוזר לעניין. מה שאדם רוצה לראות זה מה שהוא יראה. הראייה הזאת היא, זה לא מה שאתה רואה, זה רק מצלמה. מה אני אחליט בראש להסתכל, לקחת מוסר השכל, נקודה מסוימת. תדעו לכם רבותיי, מאותו נקודה שהצדיק, כך כתוב בחזל, מאותו נקודה שהצדיק שואב את היראת שמיים והאמונה שלו, מאותו נקודה בדיוק הרשע שואב את הכפירה שלו ואת הרשעות שלו. שאתם ראו אותו נקודה. זה שאב משם קדושה, זה שאב משם יראת שמיים, וזה שאב משם את שיא האבל והזוהמה. לא יומן כי סופר, אבל ראיתם אותו דבר. הוא הסיק מסקנה כזאת, והוא הסיק מסקנה כזאת. איך זה יכול להיות, אחים יקרים? איך זה יכול להיות? הכל למראה עיני המתבונן. איך אתה מסתכל על הדברים? איך אתה מנתח את הדברים? איך? אני אגיד לך איך. איך הרגלת את המוח שלך לחשוב? חשיבה תורנית או חשיבה גויית? אני לא קורא לזה חילונית, גויית. הרחוב מבוסס על גויים. אין לרחוב איזשהו משהו שהם המציאו. זה הכל ככל הגויים בית ישראל, חס ושלום, בר מינן. משם זה שאו. שאבו את זה ממים, מים דלוחים, מים שרוחים. התורה שלנו, רבותיי, זה אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות נשברים אשר לא יכילו המים. אין חוכמה, אין דעת, אין שכל, אין כלום. רבותיי, בלי תורה, אנשים מטורפים. אנשים מאבדים את עצמם לדעת. אתה שומע אנשים מדברים דברים, אתה אומר, בואי נה, זה יכול להיות? זה בן אדם נורמלי? הוא נורמלי? הוא עומד על הרגליים? הוא עזוי? מה הוא? איך אפשר? איך בן אדם יכול לדבר כאלה שטויות? אבל מסתבר שאין גבול לטמטום. אין גבול לטמטום. דעו לכם, רבותיי, כמו שאין גבול לקדושה ולעלייה של האדם, כמה הוא יכול להיות חכם וגדול ודבוק בבורא יתברך להגיע עם משה רבנו ולמיליאת, פה אל פה אדבר בו. רבותיי, אדם יכול להיות פרא אדם, מטורף, בלי טיפת דעת, בלי טיפת שכל, כל מילה שנייה שלו, רבותיי, זה שטות אחת גדולה. איך אנשים מגיעים לדברים כאלה שאנחנו רואים היום מול העיניים שלנו, שאנחנו מדברים עליהם בתקופה האחרונה? איך אפשר להיות כזה עזוי, לדבר על כך שגבר התחתן עם גבר, אישה עם אישה, דברים עזויים, דברים... אתם יודעים, אני... למה אני צוחק? אתמול בלילה היינו בירושלים. ביקשו ממני לבוא לתת שיעור, לתת דרשה בירושלים, בבית אבלים. בחור בן 28 התאבד. שם קץ לחייו. ביקשו ממני לבוא לדבר, אמרו לי, הרב, דבר בזהירות, יש פה אנשים, כולם חילונים ומסורתיים וכאלה. גם ההורים לא כאלה דתיים, צריך ללכת על ביצים. אין בעיה. באתי לשם, התחלתי לדבר, אמרתי להם, תדעו לכם, רבותיי, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. לא הבינו מה אני עושה, חשבו שאני מתחיל לקרוא להם את כל התורה עכשיו. תוכל מההתחלה, לך תדע איפה הוא יסיין, לעיני כל ישראל, הם לא יוכלו לישון. קיצור, הסברתי להם בראשית, דבר ראשון צריך לדעת, זה אלוקים ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אמרתי להם, תדעו לכם, בלי אמונה כולנו יכולים להתאבד. אם אדם לא תהיה לו אמונה, רבותיי, אין אחד ברחוב לא יכול להתאבד. קצת קושי, קצת לחץ, שם קץ לחייו, להתראות. כשאדם חי באמונה, הוא יודע שכל מן דוד רחמנא לטב עביד. בקיצור, דיברתי, בסוף הדברים, איכשהו הגיע למצב שדיברתי על איזה נושאים בסוף, אז הזכרתי את מצד הגאווה. אמרתי להם, פה בירושלים, מה מצד הגאווה? אמרתי להם, איזה מטורף זה. איזה כפייה חילונית זאת שנותנים לילדים בתוך בתי ספר דגלים של מצד הגאווה. רבותיי, איך שאמרתי את המילים, מצד הגאווה, אתם לא מאמינים, זה ירושלים. ירדנו איזה 20 מדרגות למטה, זה חצר של בית, ומלמטה, כאילו אתה מסתכל מהצד, זה עמק. איך שאמרתי מצד הגאווה, רבותיי, להערכתי איזה להקה של איזה 80-100 תנים, אמרתי להם, תראו, אפילו הם בוכים. איך שהם שמעו מצד הגאווה, כולם בוכים. רבותיי, איך שסיימתי לדבר מצד הגאווה, הם שתקו, הם הפסיקו לצעוק. אתם לא מאמינים, זה לא יומה. אמרתי להם, אני אומר לכם, זה ברור, אפילו חיות אומרות, לא יכול להיות, מה? השתגעו לגמרי. אפילו אנחנו לא עושים את זה. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, זה מאיפה התחיל מהעיניים. מה קורה ברחוב? כל דבר צריכים מסתקרנים, כל דבר צריך לדעת. רבותיי, הסקרנות הורגת. לא כל דבר אני צריך לראות, לא כל דבר צריך לדעת, לא כל דבר צריך לחקור, לא כל ספר מותר לקרוא. בוא נה, אני מאוד מסוקרן מה כתוב שם. אסור לקרוא את זה. יודע מה פירוש המילה אסור? קשור. אתם יודעים, פעם אחת מישהו עלה לאוטובוס עם, רצה לעלות לאוטובוס עם הכלב, אז הוא שואל את הנהג,
אדוני הנהג, אני יכול בבקשה לעלות עם הכלב לאוטובוס? אומר לו הנהג, מותר, אסור, אסור, מותר. אמרו, תגיד לו, אתה רוצה להגיד לי כבר את האמת, לא לשגע אותי, מותר, אסור, אסור, מותר או אסור? אני חוזר עוד פעם, מותר, אסור, אסור, מותר. אללה, תשגע אותי, אני אגנב עליך. אתה לא מבין מה אני אומר לך, מותר, אסור, אסור, מותר. מישהו ניגש אליו, אתה לא מבין מה הוא אומר? מה הוא אומר? הוא שוגע, מותר, אסור. אומר לו, מותר, אסור. אם הכלב מותר, הוא משוחרר, אסור. אם הוא אסור, אז מותר. זה מדבר קבלה, נהג הזה. מותר, אסור, אסור, מותר. תדעו לכם, מותר זה משוחרר. אסור זה קשור. תדעו לכם, אומר בעל התניא, בספרו תניא, שכל דבר אסור פירושו הוא רזוק וקשור בחבלי הסתרה האחרה. אתה רוצה להיות משועבד? אתה רוצה להיות קשור? אתה רוצה להיות אזוק? תיכנס לשם. זה אסור. אסור פירושו של דבר, אין אפשרות. נכנסת, אכלת אותו. אל תחשוב שאתה גיבור. כל בעיה לא ישובו, לא ישיגו רוחות חיים. אני צריך לדעת, רבותיי, שמבט העין, זה לא, זה נהיה, זה הופך להיות חלק, התמונה הזאת שנכנסת אליך, הופכת להיות חלק מהמציאות שלך. חלק מהחשיבה שלך. דפוסי החשיבה של הרבה אנשים, רבותיי, זה לא הם. זה מהתמונות שהוא ראה, זה את התמונה, יושב לו פה תמונות, תמונות, הוא לא מבין מה קורה איתו. הוא חושב, סתם ראיתי, סתם שמעתי, אין סתם, צא מזה. כל המבט שלך הוא לפי איך שאתה עכשיו מרגיש. מה פועל על הרגשות שלך, תמונות שראית. רבותיי, דעו לכם, אני שופט את התמונה שאני רואה לפי המצב העכשווי שלי. אתן לכם דוגמה. פרשת שבוע, יש... משה רבנו שהולך מרגלים. אתם יודעים מה הם קוראים למרגלים מרגלים? מלשון רגליים, הם הולכים ברגליים. מרגלים. קוראים להם מרגלים. יפה. אז המרגלים הלכו ללכת עם הרגליים שלהם בשביל לראות מה קורה. מה קורה בארץ ישראל. לראות מי זה העם שנמצא בארץ ישראל, איזה ערים, בצורות. יש חומה, אין חומה. עם חזק, עם חלש, וכן על זה הדרך. רבותיי, שהמרגלים הגיעו לשם, הם רואים פירות. מה זה פירות? זה לא פירות, זה פצצות. בעל התורים כותב, לא בעל התורים שיש בחומש, בעל התורים השלם. קראתי בספר שלו, הוא מביא מדרש, שאיזה ענק אחד אכל רימון, זרק את הקליפה שלו, כל ה-12 מרגלים נכנסו מתחת לקליפה. חצי קליפה של רימון, חצי, הם היו מתחת 12 מרגלים. מה היה הגובה של המרגלים? יש דעה אחת בגמרא במסכת שבת, שכולם הגובה שלהם היה 10 רמות, 5 מטר. 5 מטר, הם עומדים מתחת קליפה של חצי רימון. זאת אומרת שרימון בערך 10 מטר גובה. מה אתם אומרים? זה לא רימון, זה רימון רסס. אתה יודע? הגמרא אומרת, אתם לוקחים ענב אחד, ענב אחד, היו לוקחים אותו, שמים אותו על כיסא, שמים לו ברז, ושנה היית שותה מהענב הזה יין. מה אתם אומרים? איזה יופי, ענב אחד, היום ענב אחד, איפה הוא? נעלם. מה זה ענב? בדיחה. אתם יודעים איזה פירות? הגמרא אומרת, לא בתקופה שלהם, בתקופה של רבי יוחנן, הוא ראה חיטים בגודל של כליות של שור הגדול. מישהו פעם ראה כליות של שור? רבותיי, זה כל כליה דבר כזה. יעני, מכליה אחת אתה עושה איזה 18 בגטים. תנסו היום מחיטה אחת לעשות חצי בגט. פירור של בגט. תעשה צחוק, מה חיטה אחת אפשר לעשות? חיטה אחת זה טיל. אז להבין מה זה היה הגודל הזה. הם מתחבים מתחת, ומה הם שומעים? בנאי בעינינו כחג גבים וכן היינו בעיניהם. הם שומעים, אומרים חזל, מאיפה הם ידעו שהם כן היינו בעיניהם? הם שמעו את, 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 את הענקים אומרים, אנשים ראינו בקרם בדמות נמלים. ראינו אנשים בגודל של נמלים. תבינו את היחס, תהיה לך, אתה נראה כמו נמלה. הענק מרים אותך, עושה לך ככה. מה אתה עושה פה? כאילו, הוא עושה אחד כזה, אתה אף עד תאילנד. אתם קולטים? כאילו, פחד אימים זה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? למה הם לא הורגים אותם? למה הם לא הורגים אותם? לכו, ראית כמה אנשים? עשה ככה, וזהו. זה כאילו ראית נמלה, אתה מועך אותה להתראות. קצת פליט מהבית, נגמר. מה העניין? אתם יודעים מה הם אומרים למשה רבנו?
הם מוציאים את דיבת הארץ ואומרים, הארץ אשר עברנו בה, ארץ אוכלת יושביה היא. מה ראו? הם רואים שהיה להם שם, רבותיי, כל יום הלוויות, הלוויות, כל רגע הלוויה, הלוויה, הלוויה. מה הם אומרים? בואי נה, הארץ הזאת, מי שגר שם מת. מרוב הקדושה של ארץ ישראל, כל אחד שעושה חיית הכי קטן, מת על קידוש השם. הלך. אמרו, תשמע, אנחנו לא נוכל להחזיק מעמד, בוא, לא נכנסים שם. רבותיי, ארץ אוכלת יושבי האי. מה הם בחרו לראות? את מה שהם רצו לראות. לא באמת זו הייתה התמונה. מה אתם רואים? הם רואים ארץ אוכלת יושביה. מה באמת היה המציאות? רבותיי, המציאות הייתה שהקדוש ברוך הוא לא רצה שהענקים יהרגו אותם. לכן הם היו עסוקים במתים שלהם. היה נותן להם כל רגע הלוויה שלהם זמן להתעסק איתם ולא יהרגו אותם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עשה את זה לטובתך כדי שאתה תישאר חי. ואתה מה מסיק מסקנה? ארץ אוכלת יושביה. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, זה יכול להיות? הכל לעיני המתבונן. אתם באתם פה מההתחלה בגישה שאתם לא רוצים לעלות לארץ ישראל. הזוהר הקדוש אומר, למה המרגלים דיברו דיבת ארץ ישראל? אומר הזוהר הקדוש, כי הם היו כולם אנשים, ראשי אלפי ישראל המה. כולם היו מנהיגים. הם אמרו, כל זה שאנחנו מנהיגים, מתי זה רק במדבר? ניכנס לארץ ישראל, אנחנו נפסיק להיות מנהיגים. לא כדאי להיכנס. זה הסתתר בסתר ליבם, במוח, פה מאחורה ישב להם. זה היה הנגיעה קטנה, קלה שהייתה להם בתוך המוח. כבר זה מסנבר אותך ואתה רואה דברים אחרים. אתה רואה ארץ אוכלת יושביה. אבל מה באמת? לא אוכלת ולא יושביה והכל בסדר. הקדוש ברוך הוא עשה את זה לטובתך כדי שלא יהרגו אותך. רבותיי, זה לא הזוי? הזוי. יש עין? יש מסך שמסתיר את העין. כי השוחד יעבר עיני חכמים וסלף ידרי צדיקים. מישהו יכול להגיד לי ששוחד מעבר? בוא אני אשים לכם כסף בכיס, תגידו אם אתם רואים או לא רואים. מה זה רואים? רואים יותר טוב. אני שמת לי כסף, אני רואה שש, שש. מה זה אני רואה? חבל לך על הזמן. לא רואים? רואים! אבל לא רואים בעין של השכל את מה שצריך לראות. אתה שופט, והלב שלך פתאום נוטה לכיוון אחד. חזל אומרים, למה קוראים לו שוחד? שוחד שהוא חד. מה זה חד? חד בארמית זה אחד. הוא והוא הדיין. ואותו אחד שנתן לו שוחד, נהיים בן אדם אחד. זה כאילו עכשיו אני שופט את עצמי. אני אשאל אתכם שאלה. אם אני עושה לעצמי משפט ומישהו נגדי, מה נראה לכם? מי מנצח? יש סיכוי שאני אגיד, אתה צודק? אני אביא את כל הראיות שאני צודק. אני, מה קרה לך? בטח אני. אני ואפסי. אני ואפסי עוד. שוחד רבותיי מעבר את העיניים. לא העין הזאת. עין השכל, המחשבה נפגמת. תראו אנשים שיש להם חברה. חברה, עברה, אני יודע איך קוראים לזה. מחליטים להתחתן. ברוך השם. אחרי שחיו 80 שנה באיסור, בגיל 70 מתחילים להתחתן, ברוך השם. הוא בא עם מקל, היא באה עם כזה על ארבע, ארבע על ארבע. יאללה, בואי נתחתן. מה יש לך להתחתן כבר? תראה איך שתכם נראים. צריך לקפל אתכם כמו אנטנה לשים באדמה. כמה זמן אתה מכיר אותה? 20 שנה, לא יודע, נראה, אני עוד לא מכיר אותה טוב, אולי תתחתן בסוף. תתחתנו בסגולה. תציע לה נישואין בסגולה. שימו את הלכה לידי, תציע לה נישואין. שוק העיב. מה זה? לא נורמלי. אתם כבר מתחתנים? כמה זמן אתה מכיר אותה? חודשיים. חודשיים! הם כמעט מתים. אנשים ברחוב כמעט מתים. חודשיים! אתה לא מכיר אותה בכלל. למה נראה לך שעוד 10 שנים אני כן אכיר אותה? למה יש פה מישהו נשוי שמכיר את אשתו? בחלומות בלילה. אפילו התחתן את זה עוד לא מכיר אותה. מה אתה אומר את המוע? אפשר להכיר? כל החיים לומדים להכיר. לומדים עוד להכיר, עוד רובד ועוד... זה לא נגמר. מה אתה מכיר? מה אתה מכיר? אתה לא מכיר כלום. חושבים שמכירים, לא מכירים שום דבר. מבלבל את המוח. שוחד מעבר עיני חכמים. השוחד סוגר לך כל ערוץ אפשרי לראות דברים לאשורם. תראו בחור עכשיו רוצה להתחתן, הכיר מישהי. הוא מסונבר מהיופי שלה. אחד מסונבר מיופי, יש אחד מסונבר מכסף. בא לו לפגישה עם מרצדס. לוקח אותו לבית של אבא שלו, הוא מסתכל, הוא רואה מגדל בבל. וואלה, קומה על קומה, בכל קומה לפניך תשתחווה. קומה, קומה, קומה. מסכן קיבל קומה. רואה את אבא שלה, יש לו מפעל, מפעלים, אוניות, בתים. הוא הולך למות מהכסף. אמא שלו אומרת לו, תשמע, חמודי, היא לא בשבילך. אתם יודעים, אמא היא אלופת עולם. אמא יש לה רנטגן, היא עושה ככה. זאת מכשפה לא תחיה. אתה לא מתחתן איתה. אתה לא מתחתן איתה!
יאללה אמא, מה את חושבת שאנחנו נמצאים בתימן? מה תקופות האפלות של פעם? אני בחרתי ואני אקח. אמרת לו, תיקח, אני תבוא אליי אחר כך, אל תגיד לי אמא אני חוזר הביתה. אני אומר לך, אל תגיד לי, מה קרה לך? שעבד חיי. עבד חיי. שר באמבטיה, שורק בשירותים, רץ במדרגות, מדלג על הערים, מתקפץ על הגבעות. חכה אח שלי, חכה. חכה, סטנה שוויה. עוד טיפה ואנחנו נראה איך אתה רץ ברחובות כמו מישהו שנשך אותו נחש. חכה. הנך מת על האישה אשר לקחת. חכה אח שלי. מה אתה משוגע? אתה עיוור? ואנשים הרבה באים אליו. אתה לא רואה? תגיד לי מה אתה עיוור. הוא לא רואה! רבותיי, הוא לא רואה כלום. סתום בלום. איך הוא לא רואה? אתם יכולים להגיד לי, רבותיי, דברים בולטים. אתה רואה מטומטמת מדאורייתא או מדרבנן לפניך. שוגעת. אין לה לא שכל, לא מנטליות, לא טקט, כלום. מפגרת, מפגרת. אני אומר לכם, רבותיי, אני ראיתי דברים כאלה. איך הוא מתחתן עם הדבר הזה, ריבונו של עולם? בחתונה הוא לא צריך להגיד אחת מקודשת לי, צריך להגיד ברוך משנה הבריות. מה אתה מתחתן עם הדבר הזה? תגיד, אתה דפוק? יש גם הפוך. אישה, מלאך, מתחתנת עם טומבך. אתם יודעים מה זה? בטטה. אתה רואה בטטה כסביה, עומדת, פה בפנים, אני אומר לכם, אם הראש לא היה שקוף, חמורים רוצים אחריו לכל תקה שיש לו בתוך המוח. וואלה, היא מתחתנת, מה ראית בו? אמא שלה, אבא שלה, אחים שלה. זו החלטה שלי, אל תתערבו לי, אני. סטנה שווי, יא אחותי, סטנה. אנחנו ניפגש בסיבוב. אתה יודעת איפה הסיבוב? זה הרבנות. אנחנו ניפגש. לאן את הולכת? בדקת, שאלת, בררת, ראית. מה? על סמך מה? מי? למה ואיך? הוא עכשיו מסונבר, היא עכשיו מסונברת, אין עם מי לדבר. ושימו לב רבותיי, כל המסונברים, הם אף פעם לא עונים לך תשובות אמיתיות, הם תמיד מתעצבנים מהשאלה, צועקים והולכים. אתם יודעים למה? כי אין להם מה לענות. הוא יודע שהוא טועה, אבל הוא לא רוצה להודות, והוא רוצה לשכנע את עצמו בכל הכוח, זה כן טוב. הוא יודע שזה לא טוב, אבל זה טוב, זה טוב. וכמו שאמרתי לכם, הוא זורק את הכדור סל, זורק את הכדור לסל, הכדור בכלל אפילו לא פוגש. לא בכיוון של הסל, והוא מזיז את הראש, הוא חושב מזיז את הראש, גם הכדור זז. אח שלי, הכדור ממשיך על אותו כיוון. הוא בכלל לא באזור של הסל. אפילו לא באזור של הסל. לפעמים אתה רואה אותו עף מאחורי הריבוע, שם בכלל. אפילו לא בכיוון. או לפעמים בכלל הסל שם, הוא זרק לשם. והוא עושה ככה. מה אתה עושה ככה? אתה חושב שכדור יעשה ככה? נעשה ככה. אדם אוהב לשכנע את עצמו, שכנע את עצמו, בדברים שהוא רוצה שיהיו, לא שבאמת הם כאלה, שהוא רוצה שיהיו, שכנע את עצמו שהם כאלה, כדי להשקיד את מצפונו, כי הוא ככה רוצה שיהיה. זה נקרא משאלת לב. אבל רבותיי, מה לעשות שהפייה לא נמצאת היום? הפייה בדיוק בשביתה. פיית המזל הייתה עם חיילנו. היא שמה כבר, היא נשארה שמה בשדה הקרב, היא לא חזרה, מסכנה. הורידו אותה. קיבלה פגס. הצילה את החיילים, אבל היא מתה, מסכנה. נפסיק לבלבל לעצמנו את המוח, רבותיי. ראייה, החוש של הראייה של האדם, רבותיי, זה חוש מנחה. אדם עיוור לא יכול ללכת. חוש הראייה מנחה אותי איך ללכת. וכשאני, רבותיי, זוכר את מצוות השם, ואני קדוש לאלוקיי, חוש הראייה שלי הוא אמיתי. חכמי ישראל ששמרו את עיניהם ואת מוחם, המוח שלהם היה זך, טהור, קדוש. הראייה שלהם טהורה, ברורה. הם נקראו עיני העדה, כי העיניים שלהם הם עיניים שרואות דברים שאחרים לא רואים. אתה יכול לראות בכנסת הרבה אנשים צועקים, נובחים על גדולי דור. וואו, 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 וואו. הכלב נובח והרכבת נוסעת. הוא יכול לדבר. בסופו של דבר, רבותיי, כולם עומדים ורואים, וואלה, מה שאמרו צודק. רון קובי נבח חזק מאוד. אאו, אאו, אאו. סלפי. נהיה גלגול של מחוגה. כל היום עושה ככה, המדרום הזה. איפה הוא עכשיו? הוא עומד לפני שיבוע. למה? אין לו קואליציה. יש לו גואליציה. אין כלום. רון קובי הולך לקבל עכשיו טיל הביתה.
ראש העיר של דבריה שחילל שבת והשתולל, והוא רץ לממשלה, בחור שיקנה נעלי ספורט, שתחיל לרוץ. אני מאוד שמח שדווקא שהוא רץ לממשלה, זה מאוד, תדעו לכם, זה בשורה גדולה. אני חושב שזה אחד הבשורות הענקיות, כי זה מעולה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, כתוב שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. מה זה מקדים רפואה למכה? ליברמן מצהיר שהוא שונא חרדים, אבל רון קובי הוכיח שהוא הרבה שונא יותר ממנו. אז עכשיו הוא יגיש מפלגה, והוא מפלגה, הוא יגנוב לליברמן את כל הבוחרים, זה יקבל פחות מארבע, זה פחות מארבע, ושתיהם, אלו ואלו, ישרפים בבית הדשן. אתם לא שמעתם? כבר השבוע ליברמן פחד מזה, מה הוא אמר? מפלגה של ליצנים, רון קובי. הוא מפחד ממנו. אתה ליצן, והוא ליצן, ביחד נפתח קרקס. אל תדאג אח שלי, אתה תהיה מוקיון, והוא בוליון ולוליון. הכל יהיה בסדר. שתי ליצנים, תפתחו קרקס. אבל אני מציע לכל הליצנים שחושבים ללכת לכנסת, שיפתחו קרקס, יותר טוב, יותר מתאים להם. כי כשזה מקום רציני מדי, זה מקום שמשם צריך לצאת לעולם דרך, קו, כלכלה, בריאות, ביטחון, כל הדברים האלה, אתם צריכים אנשים רציניים, לא אנשים שהעיניים שלהם נמצאות בממון, או בכיסא, או בכבוד, או בדאווין. ליברמן מכר את המדינה בשביל הכבוד שלו, הוא הכניס את המדינה ל2.5 מיליארד שקל של הוצאות של בחירות, בגלל הדאווין שלו, בגלל השקר שלו, שקרן, אכפת לו באמת בגיוס של חיילים, רבותיי, זה אפילו לא ליצנות, אפילו לא ליצנות. וגם שהציעו לו את זה, בסוף הסכימו, וגם את זה הוא לא הסכים, אתם יודעים למה? כי אין לו שום דבר, כל מה שמעניין אותו זה רק דבר אחד, להוריד את ביבי, בסדר. הוא רוצה להוריד את ביבי, והקדוש ברוך הוא עסוק איך להוריד אותו. הכל בסדר. אל תדאג. הכל בסדר. זה נקרא לאדם עם אחריות. זה לאדם שיש לו ראייה, ויש לו עכשיו מחסום מול העיניים. הוא לא רואה כלום חוץ מאת עצמו. חוץ מעצמו. לתאווה יבקש נפרד. ובכל תושייה התגלה. מה זה תאווה יבקש נפרד? מי שרוצה את התאווה שלו, הוא נהיה נפרד. מצידו להישאר לבד, שכולם לא יודע מה יקרה להם. לא מעניין אותו כלום. אגו. אגואיסט, רק אני ואפסיון. ריגול, רבותיי, אפשר ללכת ולראות את מה שצריך לראות, ואפשר ללכת לראות את מה שאני רוצה לראות. שני אנשים, רבותיי, הייתה להם ראייה זכה וברורה, כלב ויהושע. הם חוזרים והם רואים, בוא'נה, הכל בסדר. ועשר אומרים, מה פתאום, אפס כי אז העם, וחזק הוא ממנו. דומים לך, חזק הוא ממנו, חזק הוא ממנו? חזק הוא ממנו, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול עליו. איפה הלכתם? כי יש לי רצון למשהו, כל הדרכים נסגרות בפניי. פתאום לא, זה אי אפשר, זה אני לא יכול, אני לא מסוגל. זה, כל התירוצים של העולם מתעוררים. אבל כשאני החלטתי באמת לעשות משהו, אז רבותיי, הכל פתוח. שימו לב רבותיי להבדל בין, שימו, אני רוצה באמת, אני רוצה שנבין, תראו כמה זה יפה. בין הטענה של המרגלים, הרשעים, הלא טובים, אלה שנכשלו, לבין המרגלים הצדיקים, יהושע וכלב. מה אומרים המרגלים האלה שנכשלו בשליחות שלהם העשר? הם אומרים, אפס כי אז העם, לא נוכל, אין מצב. הם אומרים, חזק הוא ממנו. מה? אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול להוציא. שימו לב מה אומרים המרגלים השניים. שר ציל... לחמנו הם, צר צילה מעליהם, יכול נוכל להם. אתם יודעים מה רש"י אומר? אפילו הקדוש ברוך הוא אומר, אני עושה סולמות ברקיע, אנחנו עולים ומנצחים אותם. זאת אומרת, גם אם תעשה לי סולמות וירטואליים באוויר, אני עולה, כי השם אמר. שמתם לב להבדלים של שתי גישות? זה אומר אי אפשר, בלתי אפשרי, זה אומר גם אם אין אפשרות, אני עושה הכל, גם באוויר אני אלך. מה ההבדל בינו לבינו? אתם יכולים להגיד לי? אני אגיד לכם מה ההבדל. זה רוצה, זה לא רוצה. זה עיוור, זה לא עיוור. זה העיניים שלו פתוחות כלפי מעלה לקדוש ברוך הוא, זה העיניים שלו נסתמו. שמיו את עיניים. הוא עיוור. בן אדם עיוור, רבותיי, חשוב כמת. חשוב כמת. מי שעיוור הוא חשוב כמת, ומי שמת לא יכול לעשות שום פעולה. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. אנחנו יכולים להתהלך בעולם הזה כעיוורים. רבותיי, אני אומר לכם, כעיוורים. אנחנו עושים פעולות ואנחנו עדיין עיוורים. אתה רואה דברים ואתה חסום. אתה רואה את הקדוש ברוך הוא ואתה חסום. אתה יודע שיש בורא, רבותיי, אתם יודעים כמה אנשים יודעים שיש בורא לעולם? אתם יודעים כמה מאמינים יש בעם ישראל היום? רבותיי, אני אומר לכם שזה, אפשר לומר בוודאות שזה לפחות 98% מכלל ישראל היום זה אנשים מאמינים. גם אלה שאומרים שהם לא מאמינים, הם מאמינים. מה מפריע להם לומר שהם מאמינים? אתם יודעים מה מפריע להם? רק דבר אחד.
אם אני אגיד שאני מאמין, אז אני מפחד להיות חייב. אני מעדיף להגיד שאני לא מאמין. ואני אעשה את כל הפטנטים בעולם כדי להראות שאני לא מאמין, כדי שזה לא יחייב אותי. אני חי בשקר. אני משקר את עצמי. אבל השקר הזה מתפוצץ בפנים מתי? ברגעים מסוימים. ביום כיפור, כולם פתאום מאמינים, כולם מגיעים לבית הכנסת. קיבוצים, רבותיי, היום קיבוצים יש בבתי כנסת, בקיבוצים מתפללים. קיבוצים. מישהו סיפר לי, מי זה היה? מי זה היה שסיפר לי שבוע שעבר? אמר לי, הרב, שבוע שעבר, עשינו הכנסת ספר תורה בקיבוץ, שכחתי איזה שם. קיבוץ חילוני לחלוטין, הכנסת ספר תורה. מתקיימים שם מניינים בשבתות. אתם לא מאמינים, מה הולך? כולם מאמינים. יש חילוני ברחוב יעבור, תגידו, חילוני אחד יעבור ברחוב, יראה הכנסת ספר תורה, לא ירד מהאוטו, ינשק את הספר תורה. לא ירקוד עם הספר. קיבוצניקים. סיפרתי לכם את זה הרבה פעמים. פעם היה עיתון שקראו לו עיתון במחנה, אני לא יודע אם הוא חי עד היום, לא יודע, הוא נושם עדיין, לא יודע. כשהייתי ילד היה כזה עיתון במחנה. לנו היה בבית ספר שקראו לו במחנה. זה היה ספר עם כל ההיסטוריה, עם כל מה שעבר בתקופה של מלחמת ששת הימים, יום הכיפורים, הכל היה מתועד. היה שם תמונות של חיילים. שמלחמת ששת הימים, רבותיי, הם הגיעו לכותל המערבי, שצעקו הכותל בידינו. והחיילים האלה, רבותיי, היו קיבוצניקים. מהשומר הצעיר שלא יודעים בין מינם לשמאלם. הם אומרים, לא הבנו מה קורה לנו. שניצחנו, שכבשנו את הכותל, ניגשנו לאבנים, ופשוט שמנו את הראש ונשקנו את האבנים, וירד לנו דמעות ולא הבנו למה. אין להם קשר, הם לא מבינים, אבל לא ירד להם דמעות. יש אבנים עם לב אדם, ויש בני אדם עם לב של אבן. אבנים עם לב אדם זה אבנים של הכותל. אתה מגיע לשם, אתה שם את הראש, אתה תרצה, לא תרצה, אתה בוכה. אתה מרגיש קשור. אתה מרגיש ששכינה לא זזה משם. זה כמו בן שפגש את אבא שלו, אפילו שהוא לא יודע שזה אבא שלו. הוא איבד את אבא שלו לפני שנים. אבל הקשר דם ביניהם גורם להם להידבק אחד לשני. לא מבינים למה הם נמשכים אחד לשני. כי יש קשר דם. היהודי, רבותיי, אנחנו בנף של מקום. מן דנפח מדילי נפח, יש בך חלק אלוקה ממעל. אתה ממש בנו של מלך. כי אתה חלק ממנו. זורם בעורקים שלך נשמה אלוקית. אז הוא מגיע לכותל, אז הוא מתחיל לבכות. והוא לא מבין למה. אז יש כאלה כנראה חילונים שהסבירו, כנראה מרחו בצל על האבנים. אתם מבינים? מרחו בצל. שמו להם שום בתוך המוח. תגיד לי, אתם רציני, תסתכלו מה שהולך כאן. מה זה? מה זה אם לא המציאות האמיתית של כל אחד ואחד מאיתנו? מה זה אם לא? אנשים הולכים ברחוב, רבותיי, כעיוורים. מסתכלים לשמיים, רואים שמש ועיוור, אתה לא רואה מי ברא את זה, יחסרו מרום עיניכם ואומרו מי ברא אלה. רואים בלילה את הירח ולא רואים את הבורא. רואים עצים ולא רואים את הבורא. רואים אדמה, לא רואים את הבורא. רואים יורד גשם משמיים, לא רואים בורא. רואה ים, לא רואה בורא. רואה את הבריות של הקדוש ברוך הוא, לא רואה בורא. רואה זבוב אלף עדשות בכל עין, לא רואה בורא. איך אתה עומד ולא עומד נפעם מול הבריאה המופלאה הזאת? איך הידיים שלך נעות ואתה לא אומר השתבש ממך לעד ברבו מעשיך השם כולם מחוכמה עשית? איך אני הולך על רגליים, רבותיי, הולך על רגליים במשך כל החיים, רבותיי, טק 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 טק. תראו לי אוטו אחד, רבותיי, שזזים לו שם דברים שלא מחליפים לו 700 פעם גומיות. ואתה הולך על הרגליים וברוך השם הסחושים עובדים בכל זז. לא יומם כי סופר, איזה מערכות, איזה יופי. אף אחד לא עוצר לשאול. אתם יודעים למה לא שואלים? איך אומרים היום? אל תשאל שאלות שלא תשמע שקרים. אם אני אשאל, אני צריך לשמור מצוות. עזוב, לא שואל. שמה לשאול? אחד בא אוכל, אומרים לו, אתה יודע של מי המקום הזה שאתה אוכל פה? אמרו לך, כנס לאכול. אמר, עזוב, אם אני אשאל מי זה, מה זה, אני צריך לשלם. עזוב, אני הולך. שמה צריך שלא? שואל יותר טוב לא לדעת, לא שלם. אם אני יודע, אני צריך שלם. אני יכול להסתכל על דברים? אבל זה תלוי ברצון שלי. מה אני רוצה לראות? זה לא מה אתה רואה, זה מה אתה רוצה לראות. יש אחד רוצה לראות טוב, הוא יראה טוב. יש אחד רוצה לראות רע, הוא יחפש רע, הוא ימצא את הרע. המרגלים, רבותיי, שחיפשו רע בארץ ישראל, הם מצאו אותו. זה לא רע, זה רע לעיניהם. ואותם שחיפשו את הטוב, אותם יהושע שקיבל ברכה ממשה רבנו, וכלב שהתפלל על קברי אבות, שהראייה שלהם ניתה זכה וברע, הם באמת ראו את מה שהיה צריך לראות. הם לא נכשלו בראייה שלהם.
כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. הכל לעיני המתבונן. מתי שאנחנו באמת נחליט ונרצה לראות טוב, אנחנו נלמד מוסר וננקה את הנגיעות מהלב שלנו, ואנחנו באמת נסתכל על דברים, אפילו שזה קשה. אני מוכן, אתם יודעים, אמת היא כואבת, מה לעשות? אמת זה לא דבר שכיף לשמוע, כי אמת מחייבת. אף אחד לא רוצה להיות חייב. רבותיי, אף אחד לא אוהב להיות חייב. אז אני מעדיף לחרטט את כל העולם, לשקר, לבלבל את המוח, ולעשות מה שבא לי. למה שאני ארצה אמת? האמת מחייבת. שקר זה כיף. כל מה שתגיד יתקבל. מה זה? שולחן, כיסא, מטטה, עציץ. מיליון פריטים אני יכול להמציא על זה. אבל האמת יש רק אחת. זה סטנדר. למי זה שייך? האמת? לי. מה פתאום? זה שלי, זה שלו, זה שלהם, זה שלנו. אפשר שקר בלי סוף. אבל אם אני תגדל, אתה יודע שזה שלי, זה מחייב אותך, כי אתה לא יכול לקחת ולהשתמש בזה, ללא רשותי. וכן על זה הדרך. וכן על זה הדרך, אבל אתה איך שלא תסתכל על הדברים, יש אמת רק אחת. אין שתי אמת, ואין אמת וחצי. יש אמת אחת. אמת אחת, הגמרא אומרת, מסכת שבת, דף פ"ט, הגמרא אומרת ככה. אומרת הגמרא, מוביל, איך כותבים אמת? א', ב', ת'. אות הראשונה, אמצעית, ואחרונה. איזה יופי. אומרת הגמרא, מה היא טעמה? אמת מרחיקן מילה, שקר מקרבן מילה. מה פירוש? למה? האמת, האותיות שלה רחוקות, א', הראשונה, מ', האמצעית, ת' האחרונה. שקר מקרבן מילה. שימו לב, אותיות של שקר, קוף, רש, שין, שקר. אבל זה שקר, כי זה הפוך. שין, קוף, רש, חרטה. אפילו הסדר שלו חרטה. שקר. למה? אומרת הגמרא, אתם יודעים למה? כי אמת יש קצת בעולם ושקר יש מלא. כולם שקרנים. אמת זה קצת אנשים שחיים באמת. אתם יודעים למה? אז אני שואל, למה יש הרבה שקרנים? כי נוח לחיות בשקר. מה לעשות? יש לך אינטרנט, זה מותר או אסור? מותר, מותר. הייתי רב עם אינטרנט. איזה תשובה. יפה מאוד. שריך, כל הכבוד. למה יש לך אייפון? ראיתי רב עם זה. מותר, מותר, מותר. ככה בונים עולם, תגיד לי, ראיתי רב, ראיתי רבנית, ראיתי... תגיד לי, מותר או אסור? למה אתה... מה, איפה אתה מונח? כיף לחיות בשקר. כיף. כיף. בינתיים. בינתיים זה כיף. אתם יודעים, פעם מישהו נפל מקומה 30. לאן הוא הולך? לאן הוא הולך? הוא הולך! הוא הלך! אז אחד בקומה 20 צועק לו, אשלי, מה שלומך? אומר לו, בינתיים מעולה. בינתיים מעולה. חכה. עוד לא הגענו, לא נגמרה המעלית, עוד רגע. ואז נראה מה יהיה. בינתיים מעולה. משקר, לשקר אין רגליים. הגמרא גם שם, במסכת שבת, מה זה שקר אין רגליים? שקר כל עוד שלו שין עומדת על רגל אחת, קוף עומדת על רגל אחת, ורש עומדת על רגל אחת. אז הוא לא, לשקר אין רגליים, הוא לא עומד. סופו של שקר בסוף להתגלות. לא יעזור. כמה אתה יכול למשוך עם שקר? הנה היום. השקר מתפוצץ אל הסלעים. רבותיי, שבנו פה את המדינה, בנו אותה על ביסוס של שקר. אמרו פה בארץ ישראל, אנשים באו לפה מתימן, ממרוקו, מפרס, מעיראק, באו לפה עם פאות, באו לפה עם זקנים, באו לפה עם ספרי תורה, באו לפה עם שולחן ערוך, באו לפה תלמידי חכמים, באו לפה אנשים עם ג'לביות, נשים מכוסות, יראות שמיים. לקחו אותם לקיבוצים של שומר צעיר, הילדים הורידו את הפאות, זרקו אותם, חיללו את שבת. אמרו להם, ארץ ישראל פה לא צריך לשמור שבת, בארץ ישראל הכל נעשה לבד, כל התיקונים העליונים נעשים אוטומטית. שיקרו אותם! הכל מבוסס על שקר, כי גונוב גונבתי מבית העברים, שיקרו אותנו. אבל היום, רבותיי, השקר הזה מתפוצץ לכולם בפרצוף. פתאום תנועת תשובה, מי אלה כיונים תעופנה אל ארובותיהן? כולם חוזרים הביתה לאבא שבשמיים. הלו, כולם מתרסקים. ואלה השקרנים האלה, לא מספיק גנבו אותנו מהקיבוצים. למה הם חוזרים? גנבתם אותי ואני חוזר לאבא שלי, אתה צועק לי, למה? אתה לא מתבייש, לא מספיק מה שעשית לנו, אתה גם צועק לי למה אני חוזר הביתה? תגיד, אתם השתגעתם? מה לעשות? שקר, אי אפשר להתווכח איתו, כי גם שהוא יענה לך, אין לך עוד שקר, אז מה זה ייגמר? לא מתווכחים איתו בכלל.
לאמת יש רגליים, א' יש לה שני רגליים יציבות, מ' יש לה רגל יציבה, ות' יש לה שני רגליים, אמת עומדת. שפת אמת תיקון לעד. כך כותב הפסוק, שפת אמת תיקון לעד. מישהו יכול להזיז את התורה שלנו? התורה שלנו תורת אמת. ראיתם אחד בעולם שהצליח להזיז את התורה? אחלה גבר שיבוא. חילוני, מוסלמי, נוצרי, קרדינל, קרצייה, פחה, פח, לא יודע מי שאתה רוצה. כולם אלו ואלו נשרפים בבית הדשן, אף אחד לא יכול. כולם עפו. אף אחד לא יכול לעמוד מול האמת הצולבת הזאת. אין. אז כל אחד צריך לדעת, רבותיי, יש לנו שני עיניים. אתם יודעים, יום אחד הייתי בקופת חולים. אמרתי, וואו, חזרו פה בתשובה אנשים. כזה מאמר, זה מתאים לאדמור מקוצק. אתם יודעים מה כתוב שם? יש לנו רק שני עיניים. שמור עליהם. וואו, שמירת עיניים. לא, הם לא מתכוונים לזה. יש לך שתי עיניים, אתה רוצה לראות, לא להיות עווה? שמור עליהם. אבל יש פה מסר הרבה יותר עמוק. יש לך רק שתי עיניים אחרי, שמור עליהם. תנסה לראות את מה שהשם רוצה שתראה, ולא מה שאתה רוצה לראות. תבחר לראות את מה שהשם רוצה להראות לך, ולא את מה שאתה רוצה לראות. אבל אם אדם יבחר לראות את מה שהשם רוצה, אתם יודעים, בתוך הוידוי של יום הכיפורים אנחנו אומרים, את אשר קרבת, רחקתי. את אשר ריחקת, קרבתי. את אשר אהבת, סניתי. את אשר סנית, אהבתי. את אשר הקלת, החמרתי. את אשר החמרת, הקלתי. חמר, חמר, חמר. הכל הפוך. למה? כי אני... זה לא אתה. אתה מקור הטוב, מקור היושר, אין לך נגיעות, בורא עולם, איזה נגיעות יכול להיות לו? אני מלא נגיעות, אז אני רואה מה בא לי עכשיו, לא את האמת, אלא מה אני רוצה לראות. מה לעשות? הוא בחר לעצמו לראות את מה שהוא רואה. זה לא באמת התמונה. הוא בוחר לראות כך. בואי אתן לכם דוגמה הכי יפה, בזה אני מסיים. שתי אנשים רואים, רואים, שתי אנשים רואים, רבותיי, את אותה תמונה. אבל אחד גילה שאותו אחד שמעשה את המעשה הנתעב, זה אבא שלו, או אח שלו, או בן שלו. אני שואל אתכם שאלה. אוטומטית הוא כבר מתהפך ואומר, לא, הוא לא התכוון, כן או לא? כן, אתם יודעים למה? על כל פשעים תכסה אהבה. אני שואל שאלה, איך פתאום התהפכת? לא, תראה. הוא לא יודע בעצמו לענות. אתם יודעים מה האמת? זה הבן שלי. ואם זה הבן שלי, בטוח הוא עשה את זה טוב. אבל הוא עשה מעשה רע, לא, הוא לא התכוון, הוא לא... שמע, זה טעות, זה לא הבן שלך. איבא שמו, הוא התכוון, תתלו אותו. וואלה, אתה מדרוב. על כל פשעים תכסה אהבה. אתה רואה מה שאתה רוצה לראות, לא מה שאתה רואה. אל תספר לי סיפורים. אתה לא רואה באמת תמונה, אתה בוחר לעוות את התמונה או ליישר אותה לפי הנוחות. לפי הנוחות. תראו את כל השמאלנים האלה, הם רואים מה בא להם לראות, הם מפרשים איך שבא להם לפרש. לך לכיוונם אם לעשו לך את הראש. תגיד להם את מה שהם אומרים על עצמם אם לעשו לך את המוח. מה ההבדל ביני לבינך? תגיד לי. אתה מנפנף לי מליברליזציה, ליברליזציה, וכשזה מגיע למזור של דתיים, הליברליזציה נעלמה. פתאום אסור לעשות שום דבר. לכם מותר לעשות הכל. מה ההיגיון? אין היגיון, לא תחפש היגיון במקום כזה. אבל אין מה להתווכח איתם. אל תחפש שום היגיון, כי אין שם. אין שם, יש שם רוע ושנאה, אין כלום. יהיה יהודים מול ערבים, ילכו עם הערבי. יהיה יהודים מול אינדיאנים, הולכו עם האינדיאנים, לא ילכו איתך אף פעם. המוח שלהם זה מוח מעוות. אל תנסה להבין, כי אין שם שכל. אתה מנסה להבין, אתה מנסה לקבל שכל איפה שאין שכל? אין שם שכל. אין שם שכל. הרשע לא עובר, הולך עם שכל, הרשע הולך עם נטיות לב. נטיות לב, רבותיי, מאוד רחוקות מהשכל. שכל זה לא נטיית לב. נטיית לב זה לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה הלב. תטר אחרי הלב, הלב לוקח אותך. אתה רואה מה שאתה רוצה לראות, לא מה שהעין מראה לך ומה שהשכל נותן לך לחשוב, אלא מה שבא לך לחשוב. קדוש ברוך הוא יעזור לנו, שאנחנו באמת נזכר, רבותיי, להתחזק בתורה וביראת שמיים טהורה, בראייה נכונה, נזכה לגאולה שלמה, קרוב בימינו, אמן ואמן.